תמיד, עכשיו זה סוג של השפלה מאוד גדולה. כאילו, זה כאילו כל מה ש... כאילו, כי אין אפילו כבר את הסובייקטיבית. כי בן אדם, טוב, תראה, מבחינה אובייקטיבית זה ככה, מבחינה סובייקטיבית זה ככה, מבחינה אובייקטיבית זה ככה, מבחינה סובייקטיבית זה ככה. כאילו, במציאות זה ככה, אני חושב שזה ככה. פה, בהבנה הזאת הסופית, זה לא המציאות היא ככה, ואני חושב שזה, כאילו, בן אדם בהתחלה אומר, תראה, אני חושב שזה ככה וככה זה. אז הוא אומר, לא, אני חושב שזה ככה, ולא ככה זה. אבל בהיפוך האחרון, זה לא אני חושב שזה ככה וככה. כאילו, זה ככה זה, ואין מה אני חושב. כאילו, אין, זה לא, תקשיב, נכון, אני לא קיים, ואני רק מרגיש, כאילו, אין בנה שמרת, אני לא באמת קיים, ואני מרגיש שאני קיים. לא, לא, זה לא טוב. זה אני, כאילו, זה, אתה מבין? זה לא, תראה, אני לא קיים, ואני חושב שאני קיים, ואני רק מרגיש שאני קיים, אני לא באמת קיים, אני רק בחלום. לא, לא, זה הכל בלבולים. לא, לא, זה... אבל איך אני... רגע, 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 זה קודם כל הבנת? כן, זהו. מה הבנת? הבנתי שאני אומר, כאילו, שאני אומר, אני קיים, שאני לא קיים, שאני אומר, כאילו, אי אפשר להגיד אני לא קיים, אם אני עושה את ההיפוך, כאילו שזה החדות, אין פה. אין מילים, אין כלום. זה לא אני מרגיש, חושב, חושב, אולי טעות, דיון, מחשבה. יפה. אבל עכשיו אני מתחיל את התהליך, מתחיל כאילו להגיע למקום הכי קרוב. עכשיו אתה שואל איך מגיעים לזה. כן. קודם כל זה הבנו, לפני כן זה הבנו. בסוף זה לא, כי יש כאלה אומרים, אולי אני רק מדמיין שאני קיים, אולי אני רק חושב שאני קיים. זה סיפורים, אבל זה עדיין לא, אבל זה עדיין לא הלא קיים לגמרי. כי בלא קיים לגמרי זה, אין מה לדבר. עכשיו, איך אתה מגיע לזה? איך אתה מגיע? על ידי, אם אתה רוצה. איך אתה מגיע? אני מסביר לך את הדרך, לא חייב ללכת בה. אתה יכול להגיד, טוב להישאר פה. אני מסביר לך איך הולכים. למרות שכשאני מסביר לו איך הולכים, הוא כבר הולך לשם בדמיון, בכל מקרה. ואם אני מסביר לך את הדרך, אתה כבר הולך בה בדרך. בדמיון אתה כבר הולך, זה בכל מקרה הולך. שנייה. עכשיו, איך אתה מגיע למקום שבו כשאתה שואל את עצמך, האם אני, כשאתה צריך לחוות את ההיפוך שלו, כאילו, יש האם אני, האם, כאילו, בוא נלך עוד צד, לא האם אני, האם, האם משהו קיים? האם, מה? כאילו, לך עוד יותר פנימה, כאילו, האם אני קיים זה כבר מורכב, משהו קיים, וגם אני קיים, האם אני קיים, אולי אני לא קיים. יש לא האם אני קיים, יש האם משהו קיים. ויש לא האם משהו קיים, האם בכלל. יש מה? כאילו... שאתה אומר האם. כאילו אני ו... לא, לא, שאתה אומר האם אני קיים, תראו, אולי לא קיים, אבל משהו קיים. כן. יש האם משהו קיים? יש האם בכלל? האם? כאילו, זאת אומרת, זה כאילו... לא האם זה קיים. האם? האם בכלל, כאילו, מה קורה בכלל? האם זה אומר, כאילו, אני אחד, ופתאום אני אוהב להיות שתיים, כאילו, האם... לא, אני אומר לך, השאלה האם אני קיים, היא כבר שאלה שמאוד מורכבת. כן. למרות שזו שאלה, למרות שתראו, למרות שהשאלה האם אני קיים, זה נראה שאלה בסיסית. כן. אבל האם אני קיים, זו שאלה מאוד מורכבת, כי זה כבר משהו קיים, ויש משהו שהוא אני, ויש משהו שהוא לא אני, והאם אני קיים. אבל גם כאלה שאומרים, אני לא קיים. מתכוונים, אני לא קיים, אבל משהו אחר קיים. אני לא קיים. מציאות קיימת. לא, יש האם קיים? האם יש קיום? האם בכלל? אני מצמצם את זה יותר. מה? כאילו, מה אני יודע? לא האם. מה? זה כאילו, הבסיס. עכשיו, מה שקורה אצלך, שאתה שואל את השאלות האלה, אבל אתה לא חווה מספיק, אתה חווה, אבל לא מספיק עוצמתי את ההיפוך, את הכלום. יש האם אני קיים? יש האם קיים משהו? יש מה קיים? לא, עכשיו. עכשיו, מה אני טוען? אתה רוצה לדעת איך אתה יכול לחוות, נכון? אז אני נותן לך את התשובה. ביום יום, בדברים הקטנים, אם כל דבר אתה שואל, קיים או לא קיים? האם באמת, נגיד שאתה אוהב מישהי, האם אני באמת, או האם באמת קיימת בתוכי אהבה אליה או לא? נגיד שאתה שונא מישהו, האם באמת קיימת השנאה הזאת? נגיד שאתה חושב שמישהו צודק, האם באמת קיים הצדקה? לא, עכשיו, כשאתה שואל את השאלה הזאת המון על מיליון דברים,
אז בסוף כשאתה שואל האם אני קיים, אז אתה מקבל את התשובה. אתה מבין? אז אתה לא סתם שואל. זובר מסקרית. אם ביום יום אתה רואה משהו, אתה אומר ככה זה וזהו. אתה מבין דוגמה. אז אתה אומר, האם אני קיים? לא יודע. פילוסופי יותר. כן, תיאורטי, קיים, לא קיים, כן קיים. אבל אם אתה כל דבר... להגיש את זה ממש, כאילו, אתה יודע, כאילו שעות שעות, כאילו, כמו שאני שואל את עצמי, לקרום בבוקר לעבודה, ללכת לעבודה, כאילו, שעות האלה, אני חייב ללכת היום, כאילו, שבשבילי זה... יש בזה הרבה משקל. אני אומר כזה דבר, כל דבר ביום-יום, האם באמת קיים צורך לעשות את זה, או לא קיים צורך לעשות את זה? האם קיים בי רצון לעשות את זה, או לא קיים בי רצון לעשות את זה? האם יש לי בחירה או אין לי בחירה? האם יש פה דבר טוב או אין פה דבר טוב? האם יש או אין, יש או אין, יש או אין? על כל הדברים. אז בסוף, האם יש? אז אתה רואה שאין. הבנת? מה הבנת? אבל יש גם צריך על כל הדברים. לבנות לשימה סקרית בזה. כל הדברים. האם, כאילו, מה אם אני אוהב מישהו, או שאני שונא מישהו, או שאני רוצה ללכת לאיזשהו... או שאתה מאמין במשהו, או שאני מאמין במשהו, או שאני רוצה דוגמה לאכול, או שאני רוצה לישון, או שאתה רוצה להוסיף מלח, או שאתה רוצה... או כל שאני רוצה לקבל, אם אני רוצה לאכול, או שאני לא רוצה לאכול. למה אני רוצה לאכול? האם יש או אין? האם יש או אין? האם יש סיבה או אין סיבה? כן, יש סיבה או אין סיבה. מחויבות או אין מחויבות? האם יש ביטחון שכך בו הדבר או אין ביטחון? האם אני בטוח שזה או לא בטוח? ואז אני מתחיל מה שנקרא למוסס דברים. הוא מתחיל למוסס המוסס. אז אתה מתחיל... מוסס המוסס, ואז מהחושות היפות יגיעו. לא, ואז אתה נעלם בעיקרון, ואז בסוף אתה נעלם. ואז בסוף מתמוסס את החוויה של הקיום, בסדר? אז אחרי שאתה נעלם, עכשיו אתה חוזר ואתה מתחיל את כל הסיפור. אבל זה מתוך מקום רגוע. את הנקודה הזאת הבנו? הנעלמות הזאת, כאילו, כשזה קורה. אני הבנתי שכאילו מה אני מונה, כאילו, מסה קריטית על כל הדברים, מונה, ואתה נכנס עוד יותר, כאילו, אתה מתחיל לצמצם. אתה מתחיל לצמצם, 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 עד שאני מגיע... למרכז. עד שאתה יוצא במעגל. עד שאתה יוצא במעגל. כאילו, אתה מצמצם בתוך פנימה, עד שאתה, שק, החוצה. זאת אומרת, זה קורה, השאלה כמה אני כאילו מתאמץ, וכמה אני עושה את זה, כאילו צריך, מה זה קרה? נגיד שאתה בתוך פירמידה, אתה מתחיל להתקרב למעלה, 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 אתה מגיע, אתה מתחיל לראות פחות, אתה כאילו פחות מסתכל למטה, מסתכל יותר לפנימה. כן. עד שאתה מגיע לנקודה האחרונה, ואז אתה דרכה יוצא החוצה וזהו. אז מה שאני רוצה לשאול, עוד דבר. זה מה שרבי נחמן אמר, לסתום את העיניים. תתחיל לראות פחות דברים. כן, אז זאת אומרת, כל דבר שאני עושה, אני שואל למה אני עושה. שאל האם. האם. כל דבר שאתה בטוח בו, האם זה באמת ככה או לא ככה. לדוגמה, האם אני שונא מישהו, נגיד, האם אני שונא אותו? עכשיו אתה רוצה להתקשר למישהו? נגיד. כן. האם אני באמת רוצה להתקשר אליו? נגיד שמישהו עונה, נגיד שמישהו מחייג אליך. האם אני באמת רוצה לענות לו? עכשיו אתה מדבר איתו, אתה אומר לו, תקשיב, ורגע, האם באמת זה ככה? רגע, האם בטוח? כל דבר, האם זה ככה? עד שאתה תגיע לשאלה, האם משהו קיים? אז אתה תראה את מה שיש מעבר. הבנת? כאילו אם אתה אומר, האם משהו קיים? לא, אבל תדליק לי את המזגן. תבין, אם אתה שואל, האם משהו קיים, איך אתה, מה אתה רוצה במזגן? אתה אפילו לא יודע אם זה קיים. מקבלים תשובה שאלה, אני רוצה לשתות. לא, זה כן, כן, הוא מקבל תשובה. האם אני רוצה? אז בהתחלה הוא יקבל תשובה שכן. ואז הוא יגיד, האם זה ככה? הוא יקבל תשובה שלא. האם זה כן, לא, כן, לא, כן, לא, עד שהוא יגיד, אני לא יודע. נגיד לדוגמה, נגיד. נגיד, אתה מרגיש שאתה רוצה לאכול. האם אני רוצה לאכול? אוקיי, כן. למה אתה רוצה לאכול? אז אתה אומר, אתה לא רוצה להיות רעב. רגע, ולמה אתה לא רוצה להיות רעב? האם אתה באמת, האם באמת אתה לא רוצה להיות רעב? כן, מה זאת אומרת? אני לא רוצה לסבול. אני אומר, למה אני לא רוצה לסבול? האם באמת אני לא רוצה לסבול? כן, לא, כן, לא, כן, לא. אבל בסוף, עד שבסוף אתה אומר, רגע, האם באמת אני רוצה לאכול? לא יודע. ומתוך, לא יודע, עכשיו אתה אוכל. תבין? מה? או לא אוכל, כן, אבל זה מתוך הלא יודע, הראשון, בשרשרת. את הבנת?
מה הבאת? פה נראה לי זה המקום היחיד שכששואל אם מישהו הבנת, הוא יודע שאסור לו לשקר. כאילו הבנת, פירושות אתה כך צריך להסביר. לא, ולמה זה? כי אינסטנקטיבית, הרבה פעמים ביום יום, אני אומר, כן, הבנתי, הבנתי. עכשיו פה אתה רואה, הבנתי, תסביר. אתה מגיל אותך, הבנתי, מה?